קמנו בבוקר, כמו כל המדינה, לתוך אזעקות. רצנו לממ"ד כמובן, וחייגנו ישר לסבתא. סבתא רגילה לאזעקות. דיברנו איתה, היא וידאה שאנחנו בממ"ד. אנחנו וידאנו שהיא הולכת לממ"ד. שאלנו אותה אם יש איזושהי בשורה, חריגה שעדכנו אותם, חוץ מזה שיש אזעקות, כי בדרך כלל יש להם עדכונים הרבה יותר מפורטים, והיא אמרה שכרגע זה בבדיקה. ניתקנו את הטלפון, נכנסנו לממ"ד, וברגע שיצאנו מהממ"ד, דודה שלי התקשרה לאמא בצרחות, תפתחו את הפייסבוק, תפתחו את הפייסבוק. אמא לא הצליחה בכלל לפתוח, רעדה בכל הגוף שלה. אני פתחתי מהטלפון שלי וראיתי זוועה. ראיתי את האסון הכי גדול שאפשר בכלל לדמיין. סבתא שלי על הרצפה בבית שלה, רצוחה בסרטון. כל הרצפה דם, סבתא שלי שוכבת שם. המחבל פשוט לקח את הנייד הפרטי שלה, צילם אותה והעלה את זה לקיר פייסבוק הפרטי שלה. ככה התבשרנו, ככה גילינו את זה. צרחנו ברמות, כולם פה איבדו את זה, צרחנו. זה מראות הכי קשים שאפשר בכלל לדמיין ולהריץ לעצמך בראש. פשוט זה לא עוזב אותנו עד עכשיו, זה לא יעזוב אותנו בחיים. הקיבוץ עבר גיהנום. בקושי נשארו שם אנשים, כל כך הרבה חטופים, נרצחים, אנשים חפי פשע, כלום.